לך משהו, זה רק בגלל שאתה מדמיין את הרגע האולטימטיבי שבו תהיה מרוצה המצות ב-100%. נגיד שאתה הולך ברחוב, מצאת 100 שקל ואתה שמח, נגיד, למה? כי אתה חווה, עכשיו הרצון שלי יתמלא. עכשיו, האם באמת באותו רגע הרצון שלך יתמלא ב-100%? לא. אבל זה פשוט מזכיר לך בתת מודע את הרגע האולטימטיבי שאתה כל כך מחכה לך, אומר, עכשיו אולי זה מתקרב, הנה, הרצון שמתחיל להתמלא. אולי עכשיו כבר אני אצליח למלא את הרצון שלי איכשהו. זאת אומרת, קודם כל, כל החוויות הרגעיות, עכשיו, וזה החיסרון שלהם, שהם אף פעם לא באמת האמיתי. יש כאילו חוויה אחת שאותה אתה מנסה להשיג, שהיא החוויה להיות מרוצה ב-100% המציאות. ולצורך העניין, מה שאני אומר, זה נשמע הגיוני. אם זה ככה, זו שאלה אחרת. אבל בוא נניח שזה הגיוני. מה בן אדם רוצה? שהמציאות יהיה כרצונו, או שיהיה מרוצה המציאות. זה הגיוני. עכשיו, כל פעם שטוב לך למשהו, זה בגלל שבתת מודע, אתה אומר, אוי, הנה, הנה, זה הולך לקרות הדבר הזה. זהו. עכשיו, אני אומר, ולמה זה לא מספיק טוב? כי אחרי שנייה, אתה רואה שזה עוד לא קרה. אני אומר, אבל אני אומר, אז תנסה לכוון למטרה המרכזית, הראשית. זאת אומרת, כל פעם שטוב לי, זה בגלל שאני מתקרב לחוויה מסוימת, אז אני מתקרב כבר לחוויה המרכזית שאותה אני בעצם מנסה להשיג. וכמה זמן שווה להשקיע כדי להשיג אותה? כמה זמן שיש. כי אין שום מטרה נוספת, איזו עוד מטרה יש? זה כמו מישהו נגיד שנמצא בכלא, והוא שואל כמה זמן שווה להשקיע כדי לצאת מהכלא? כמה זמן שיש? יש עוד מטרה? איזו מטרה יש חוץ מלצאת מהכלא? כן, אבל אני לא יודע אם זה שמין גדמי להגיד את ה... הרעיון הוא כזה שאם המטרה הזאת לא ראויה, אין שום מטרה אחרת. זאת אומרת, אם תגיד, תקשיב, לא שווה לי להתאמץ, אין לי בעיה שאתה תגיד, תראה, שווה לי להתאמץ בשביל זה לנצח. נגיד. סבבה. אבל אתה לא מספיק. לא, אם אתה אומר, אין לי מטרה להיות מרוצה מאושר ב-100%, אתה אומר, ובאמת אין לך מטרה כזאת, אז מה אכפת לך כבר משאר המטרות? אם בן אדם באמת, באמת בלב של להגיד, אני מבחינתי לא להיות מאושר ב-100%, מבחינתי גם לסבול, והוא באמת התכוון לזה. אז זה גם כמו לקבל מצד האמת זה נכון, זה נכון, אני אומר, אבל אז מהצד הזה, בשביל מה לך בכלל להתאמץ להשיג מטרות? אתה כבר עכשיו יכול להיות מרוצה מהראש. אלא מה, שאתה אומר, לא, אני רוצה לצמצם את הפערים, אתה כל הזמן מנסה לצמצם את הפערים. בן אדם מתאמץ לצמצם את הפערים בין הרצוי למצוי. אתה אומר, מה רצוי? מה מצוי? אני רוצה לצמצם את הפער ביניהם שיהיו כמה שיותר קרובים. למה? כדי שבסוף הם יהיו אחד. אתה מנסה לצמצם את הפער כל הזמן. כן, אבל אני חושב שאני כאילו, אני לא מצפה שזה יהיה רגע. כאילו, אם הייתי יודע שזה רגע... אני אמרתי, אפילו, כי אני הייתי יודע שזה רק רגע, ואחר כך עושים את זה. יכול להיות שהייתי מבטר לזה מלכתחילה. אז מה, ומה היית עושה? שיש לא הייתם בנס לשום דבר, לא יודע מה הייתי עושה. לא יודע. אני אומר, כאילו, נכון שאני מתאמץ בשביל להשיג איזה רגע מסוים, שהוא אופטימלי. הרגע הזה, אני חושב שאני לא תופס אותו שזה רגע. קודם כל תסכים איתי, אני משיב. זה לא רגע. קודם כל תסכים איתי, שאם לא שווה לי... זה רגע, זה חיסרון גם כן. הבנתי, אני אומר, קודם כל תסכים איתי, שאם רגע אחד של זה לא שווה, אז לא שווה שום דבר אחר. זאת אומרת, אם אתה אומר, עזוב, מה ייתן לי רגע אחד כזה? נכון. אז למה שווה כל השאר? כל השאר זה משתקף ממנו. נכון. אתה אומר, אולי אם אתה יודע שזה רגע אחד וזהו, לא שווה להתאמץ על זה. נכון. אלא מה, אני תופס שזה לא בגלל, כרגע. אבל זה בגלל שאתה לא מבין מה יש באותו רגע. למה? כי כל הרעיון של אותו רגע, שהוא כל כך טוב, שאפילו רגע אחד מספיק. כל החוויות בעולם, אתה אומר, מה שווה החוויה הזאת? בעוד רגע היא כבר משעממת אותי, בעוד רגע אני כבר רוצה את ההפך שלה. אבל לחוות את השלמות זה דבר שאתה אומר, אני אחווה אותו הרגע אחד, וזה כל כך טוב, שאין לזה הפך. זאת אומרת... זה כאילו זה לא יכול להשתנות, אבל מצאת אומר, אפילו רגע אחד לחוות שלמות זה מספיק. זאת אומרת שזה לא כל כך הגיוני, כי רגע ושלמות זה שני הפכים, אבל... החיסרון של כל החוויות, זה שכל חוויה שיש לך, אם אתה יותר מדי נמצא בחוויה הזאת, אתה רוצה חוויה אחרת. אבל יש חוויה אחת, שאתה אומר, אני מחפש משהו, תראה, נגיד להיות מכור לסמים זה כיף. למה זה כיף? כי יש לך מטרה. להיות מכור לכל דבר זה כיף בעיקרון. אוקיי, עד שאין לך את זה, ואז רע לך שאתה מכור לזה. ובעיקרון, גם שאתה מכור זה גם טוב. עכשיו, אני אומר, בעיקרון יש בן אדם שהוא רציני, הוא אומר, אני מחפש מטרה שתהיה שווה למות למענה. נגיד, מטרה שאם אני אשיג אותה, אני לא רוצה שום דבר אחר. נגיד, כמו נגיד, מה אנשים מחפשים בזוגיות, להכיר מישהו, שכשהוא יהיה במחיצתו, שתהיה במחיצתו,
אתה לא תרצה שום דבר אחר, אבל אין כזה. אבל זה השתקפות של האולטימטיבי. זאת אומרת, כשלי את האולטימטיבי, אני לא רוצה שום דבר אחר. אבל מה שבאמת אתה רוצה בתת מודע, זה להגיע לאולטימטיבי הזה. עכשיו אני טוען שאפילו רגע אחד מספיק. מה האמת? שאחרי רגע אחד זה כבר משהו אחר, אבל בעיקרון גם רגע אחד מספיק. אחרי שתחווה את זה פעם אחת, זה כבר יהיה סיפור חדש. כל מה שתחווה מאותו רגע ואילך, זה כבר לא יהיה אותו דבר כמו קודם. כי זה כבר הכל יהיה עם פרספקטיבה של הדבר האולטימטיבי. זה כמו בן אדם שאף פעם לא עשה משהו, שאחר כך, שאם הוא עושה את זה פעם אחת, אז כל מה שהוא יעשה אחר כך זה כבר כאילו חווה את זה אחרת בגלל הדבר שהוא עשה. עכשיו, למה במציאות זה לא נכון? זאת אומרת, במציאות, אם נגיד אף פעם לא היית בחול, ועכשיו אתה תהיה בחול, אז החיים אף פעם לא יראו אותו דבר, אבל זה לא נכון, כי יש הרבה דברים שיראו אותו דבר. למה? כי זה לא משפיע בכך על שאר הדברים, אבל יש תפיסה שהיא מחוץ לכל הדברים, שאם אתה פעם אחת מצליח להיות בחוץ, מחוץ לכל הדברים, אז אחר כך כל מה שאתה עושה, אתה עושה את זה מהפרספקטיבה של ה... זה כמו שרבי נחמן אמר פעם, אני מנחם את עצמי בזה שהייתי בארץ ישראל. כאילו אמר, הוא אומר, לפחות הייתי בארץ ישראל. כי הוא לא משנה מה קרה לו, אוקיי, לפחות הייתי בארץ ישראל. כאילו, לפחות הבנתי את המוחלט. הכל אתה לוקח בפרספקטיבה אחרת. כל מה שכל אחד כבר אתה לוקח בפרספקטיבה אחרת. עכשיו, אני אומר לך שאם פעם אחת אתה תשיג את זה, הדבר היחיד שתצטער עליו זה למה לא רצת, אתה לא באמת תצטער על כלום, אוקיי? אבל אם תצטער על משהו, אחד מהדברים יהיה למה לא רצת יותר מהר קודם. יש משהו שהוא כל כך טוב, שכשאתה תחווה אותו, אתה תהיה מוכן את כל הסבל שבעולם לסבול למענו. אין סוף פעמים. אבל איך זה שאף אחד חוץ ממך לא יגיע למקום הזה? יש עוד שלושה שנים. לא אתן לך שמות עכשיו. שלושה, אני אומר לך. עוד שלושה. איזה שאלה מטופשת זה? מה זה משנה עכשיו? גם אני לא הגעתי לזה, אז מה זה אומר? זאת אומרת, גם אתה לא הגעת לזה. איך אני בכלל השתרבבתי לשיחה? לא הבנתי. איך אני נכנסתי לשיחה פתאום? מה קשור אם אני הגעתי לזה או לא? איך זה קשור? היה אחד רעב. אמרו לו, אתה יודע, שם יש אוכל לאכול. אז הוא אומר לה, אתה יודע, אבל גם אתה עכשיו רעב. אז... למה אתה איך זה קשור? אני אשאל אותך, כי אתה זה שמעבר, אתה יודע, את ה... השיטה שלך והכל דרכך אליעד, ברור שזה דרכך. לא. איזה שיטה? אני מסביר לך רציונל, אני מסביר לך היגיון. מה זה משנה אם אני השגתי את זה או לא? אני יודע שזה משנה. למה זה משנה? ככה, כי אני צריכה איזשהו ערובה מסוימת. אתה יכול להמליץ על משהו שאתה לא השגת. אני אסביר לך, התשובה פשוטה. התשובה פשוטה, אם הייתי אומר לך, תאמין לי שככה וככה וככה וככה, אתה אומר, למה שאני אאמין לך? יש לך הוכחות? תוכיח. לא אמרתי לך להאמין, אני מסביר לך דבר הגיוני. אם תעשה ככה, יקרה ככה, ואתה מבין שזה הגיוני. אם תעשה ככה, יקרה ככה, וזה אולי הגיוני. מה, זה כזה חדש לך? כל דבר שאתה עושה, אתה צריך לראות, כאילו, מה אתה כזה מופתע? זה כאילו, כל דבר שאתה הולך, אתה קונה או משהו. אני בשוק. מה, למה? סתם, לא. אתה רוצה שיהיה זה משהו כאילו מוצק. למה? כי אתה לא מבין את זה בשכל, כי אתה רק מאמין שזה ככה. אבל ככה זה בהתחלה. ככה הראש עובד בהתחלה. דרך השכל. לא, בשכל זה היגיון. נכון. מה ניסית לשאול בכלל? מה שאלת? כבר בלבלת אותי. אני בלבלת אותך או את התבלבלת? בלבלת אותי. או את התבלבלת? אני התבלבלתי בגללך. יפה. אוקיי, אז מה שאלת עוד פעם? רציתי לדעת איך זה שרק אתה... נניח שרק אני, אז מה השאלה? רק אני. כמו אחד המציא מנורה, אמר להם יש לי למכור... אולי זה חדש שלך, אולי זה דמיון שלך. היה אחד שהמציא מנורה. הוא בא למכור אנשים מנורה, אמרו לו, באמת? אז למה, איך זה שרק אתה גילית את המנורה? איך זה שאין עוד אנשים שגילו את זה? אם זה באמת עובד המנורה, אז למה רק אתה גילית את זה? לא מאמין ממך. אני לא מאמין ממך.
אמר לו, תנסה את חבר, תראה יעבוד. אמר לו, לא יכול להיות. אז למה רק אתה אומר שיש מנורה? איפה עוד אנשים? למה את השאלה הזאת בכלל? תקח, תחבר, יעבוד לך. אני לא הבנתי את השאלה. מה? אני בחור מאוד חכם ולא כל אני מבין. נגיד, השאלה שלך לא הבנתי. סתם, מה השאלה? תסבירי. לא, תסבירי, תסבירי את השאלה, מה השאלה? אני חושבת שהסברתי את השאלה. אבל לא הבנתי. תסבירי עוד פעם, נו. איזה אדם? שאלי אותו את השאלה. זה לא ממש דגדג לי. היה אחד ישב בחדר סגור. היה אחד ישב בחדר סגור. לא, אני אומרת, אולי זה כישרון שרק אתה יכול לגלל. נכון, זה יכול להיות באמת. נכון, יכול להיות. היה אחד שישב בחדר סגור. את צודקת? יכול להיות. היה אחד שישב בחדר... יכול להיות בעצם. נכון, יפה. כל אפשרי. כן, יפה. היה אחד שישב בחדר סגור. כל היום... הוא היה הולך לקיר ומקיש על הקיר. מישהו שאל אותו, למה אתה מקיש כל היום על הקיר? הוא אמר לו, אני מנסה לראות, אולי ייפתח איזה דלת סתרים שאני אוכל לצאת החוצה. אמר לו, באמת, זה מה שאתה מחפש? אמר לו, כן, אני מחפש למצוא דרך לצאת החוצה. אמר לו, אתה יודע, אם אתה כבר מקיש כל היום על הקיר, תקפוץ למעלה לתקרה, תקיש, תראה זה ייפתח. הוא אומר לו, באמת, אז למה אתה פה? אם אתה יודע שאפשר משם לצאת, למה אתה פה? אמר לו, אתה צודק, אל תקיש על התקרה. מה זה השאלה הזאת? אני אומר לך, תנסה, תבדוק, זה יעבוד. אז למה אתה פה? עכשיו אני אסביר לך עוד דבר, זה גם כן נקרא להסיר אחריות, מה שאת מספרת לנו עכשיו. למה? כי כשאני חיפשתי את עצמי, מבחינתי, רק אני הייתי קיים, כל השאר היו רובוטים. את בכלל לא יודעת שאני קיים, אולי אני רובוט. אולי אני רובוט, אולי כולנו רובוטים, ורק את הבן אדם היחיד פה. יכול להיות? יכול להיות, אני שואל, יכול להיות כזה דבר? מה סיכוי קלוש, את אומרת? לפי מה? כי למה? כי לא בא לך לחשוב את זה? אולי, גם, כן. אולי לא בא לחשוב ככה. אבל יכול להיות שכולנו רובוטים. ראית את הסרט רובוטים מהעתיד? מה? אף פעם לא ראית סרטים שרובוטים מגיעים מהעתיד לפה בדמות אדם? חייזרים. ראית פעם סרטים כאלה? נכון. הטרמינטור. נכון, ראית. עכשיו, את יכולת לדעת שהוא רובוט? לא. הוא חסר רגשות, שיכול להיות שכולנו פה רובוטים, ורק את הבן אדם היחיד. עכשיו, את מנסה לשים את המטרה שלך. מה אכפת לך ממני בכלל אם אני אשא...